הוא מקבל שחקן זר, או שרק הוא פטריוטי?
맞지? 아, 나카? 바딤. 안디. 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ma io volevo anche questa.
Thank you.
Oh,
כמה דברים לשחרור הוא יודע? What?
אז אנחנו גם בסביב 18 על האש. Thank you.
תעשה גדלה, תעשה גדלה, תעשה גדלה, תגידו על הראש, תגידו על הראש, רואים חוף שחור, רואים חוף שחור, עכשיו, עכשיו נצא לך כבר, תגידו, צלם את זה, אני רוצה להתאבן בצלך, באתי, אבל לא, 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 אמרנו בסופה שלך, חברת גרונה חוזרת, היא פתרה. המשחקים קוראים אונו, המזיק והמדגרת, נסקסיונה, או נסקסיון, יורי לבורות, חפים סגור או ראשון של נסקסיון. אני שם לך רק השעון הזה, ונראה סמכס כמו פלאבים. אני קוראים לך, אני מבין לך, אני מבין לך. אני רוצה עכשיו על משהו עצמו. לא, לא. אנחנו נקדים את הרציני. שיבואי בשלושים.
שם מלאת הסלמש. יש לו. הוא עושה את זה שם. עובר שיקום. Oh,
Yeah.
נכון, זה בית. מה את החשבה שלי? מה שאתה מבין? תחילו, אני עוד מעט אוכל את זה. תודה רבה לך גם. תודה לך.